סרטון הסבר קצר, איך לבנות ג'ם בג'מיני. ג'ם משמעותו סוכן שעוסק בנושאים ספציפיים שאותם מגדיר, ואת זה אנחנו נראה בסרטון. אני ניגשת לגוגל כרום, כמובן אפשר להיכנס מכל דפדפן, אבל בגלל שאנחנו עובדים עם כלים של גוגל, ג'מיני שייך לגוגל, תמיד עדיף לשחות בים של גוגל. ניגשת לחשבון שלי, ובחיפוש אני יכולה לכתוב כאן או כאן ג'מיני. האפשרות הראשונה שעולה, אני נכנסת אליה, וכאשר אני בתוך ג'מיני, מה שאני ארצה לעשות זה לגשת כאן לתפריט. אם אתם לא רואים אותו אז כנראה הוא סגור, תלחצו כאן על האייקון ותפתחו, גשו כאן לגלגל השיניים, ג'מס, וכאן בעצם נמצאים כל הסוכנים שלי, כל הג'מס. אם אני גוללת למטה אז יש כאן סוכנים קיימים שבעצם גוגל מציעים לי להשתמש בהם, ואני יכולה גם לפתוח ג'ם חדש. לוחצת על האפשרות של ג'ם חדש, ואנחנו ניצור ג'ם של מומחה לכלכלת המשפחה. אז אני נותנת לג'ם את השם שלו. הסוכן הזה בעצם יסייע לי לנהל בצורה מיטבית את כלכלת המשפחה שלי, אם זה ביטוחים, פנסיות, תזרים, נכסים, חבויות. אז בתיאור אני יכולה לכתוב משהו קצר בסגנון סלוגן כמו שאני עשיתי, או ממש תיאור הרבה יותר עמוק. וכעת אני אכניס את הנחיות הבסיס. אז אלו הנחיות הבסיס שלי, נמצאות בתוך קובץ דוקס. אני ממליצה קודם כל לנסח את הפרומפט, את ההנחיות הבסיס, את מה שאני מעוניינת בו, ואחר כך להעתיק ולהכניס לתוך הג'ם. מעתיקה, קונטרול C, ניגשת כאן, ופשוט מדביקה את ההנחיות, הנחיות הבסיס. באזור הזה אני יכולה בעזרת כפתור הפלוס להוסיף מידע, למשל להוסיף איזושהי טבלה של הכנסות, הוצאות, חבויות, נכסים, או אפילו להכניס פוליסות של ביטוח, מאחר והג'ם הזה הוא גם סוכן ביטוח מומחה לכלכלת המשפחה, כל מידע שיעזור לו בעצם לעשות את העבודה שלו טוב יותר. ועוד דבר שאני יכולה לעשות אחרי שהכנסתי את הנחיות הבסיס, זה בעצם ללחוץ כאן ולהיעזר בו לשכתוב ההנחיות, לדיוק, שייתן לי פרומפט קצת יותר מדויק. אז אם עשיתי את כל הצעדים האלה, אני יכולה ללכת כאן לשמירה, התחלת שיחה, וזה המומחה שלי לכלכלת המשפחה. אם הכנסתי לו ידע אודותיי, אז הוא ידע לענות לי בצורה הרבה יותר מדויקת, ובכל מקרה אני יכולה ממש לפתוח איתו שיחה. שואל אותי שאלות מנחות, וזהו, מכאן אפשר להתקדם. בהצלחה לכולם.